הופה, אנחנו לייב. אני רוצה לכם שכולכם תצטרפו אלינו בינתיים. תודה רבה ככה לכל מי שנרשם לעדכונים. אנחנו פה מחכים לכם שתצטרפו אלינו. נחכה דקה שתיים עד שכולם ככה יהיו איתנו. מחכים לכם חברים שכולכם תצטרפו. אנחנו מיד מתחילים. רק אם אתם יכולים להגיד לי ששומעים אותי טוב, זה יעזור לי מאוד. חברים, רק תכתבו לי בתגובה באמת ששומעים אותנו טוב, זה יעזור מאוד. מי ששומע אותנו, בבקשה רק תגיבו ששומעים אותנו סבבה. תמיר, רק תדבר רגע שישמעו אותך גם. מה המצב, חברים? שומעים אותי? 1, 2, 1, 2. מעולה. כן, הנה, שומעים טיל, שומעים אותך מצוין, אחלה, היידה מה שנקרא. אתם מוזמנים בינתיים להזמין את החברים שלך. אני רק אגיד, תמיר, שאתה לא יכול לראות את השמות של האנשים שמגיבים באפליקציה, אפשר לראות את זה, אפשר רק לראות את מה שהם מגיבים בסאב של הקומנטס. אני רואה את התגובה. סבבה, מעולה. אחלה, אז קודם כל באמת אני אגיד תודה רבה לכל מי שהצטרף. אנחנו מחכים שכולכם, כל אחד בעצמו ירשום ויספר לנו כמה זמן אתם מפיקי מוזיקה, שכל אחד ירשום לנו בתגובות פה, כמה זמן אתם מפיקי מוזיקה, נשמח לשמוע ונעבור על זה. ככה, לפני שאנחנו מתחילים, תזמינו את החברים שלכם, כל מי שאתם יודעים שהוא מפיק מוזיקה או בתחום המוזיקה בישראל. היום אנחנו ניתן לכם שעה, אנחנו נתמצת את הכל לשעה, כדי לתת לכם את סימום של הוואליו שאנחנו יכולים לתת בשעה. אני ותמיר דיברנו לפני והכנו לכם באמת מצגת שהיא מלאה בהמון המון המון ערך. אז אני אגיד באמת שאם יש לכם עכשיו לידכם דף ועט, אם יש לכם ככה כתבן שאתם יכולים לפתוח לידכם, זה הזמן. אנחנו כאן חכים כמובן לתגובה שלכם, שתספרנו כמה זמן אתם כבר מפיקים מוזיקה. וכן, אז לפני שאנחנו מתחילים, אני אגיד קודם כל תודה רבה לתמיר שהצטרף אל... תמיר, שלום, ברוכים הבאים. תודה רבה שהצטרפת אלינו, באמת מאוד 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 עסוק פיצוצים, בוא נגיד ככה בימים האלו, עם הפרויקט החדש שלו. כמה עובדות לפני שאנחנו מתחילים, שקשורות ככה אנחנו הולכים לדבר עליו היום. ב-2014 ארדואל הגיע לישראל לשתי הופעות, יום אחרי יום. היו סולד אאוט עם 7,000 איש כל אחד. תמיר, שנה אחרי זה, החתים את הטרק הראשון שלו בלייבל של הארדואל בגליל. עובדה נוספת זה שהטרק הזה, זה היה הטרק הראשון שלו שהגיע, שהוא שחרר, והוא הגיע למיליון השמעות בספוטיפיי. בגיל 18, תמיר כבר הגיע למיליון מאזינים חודשיים בספוטיפיי, שזה לדעתי הישג מטורף ומעניין. אז אני אגיד גם, מה אתה אומר? איך אתה יודע את הדברים האלה? איך אני יודע את הדברים האלו? כן, אז דיברנו הרבה אני ותמיר לפני והכנו את עצמנו לרעיון הזה כדי לתמצת לכם כמה שיותר ערך בשעה ולא... לפני שאנחנו מתחילים אני באמת רוצה להגיד לכם תודה רבה לכל מי שמצטרף לקהילה שלנו, DJs of Israel. באמת שזה נוגע ללב כל ההודעות שאתם שומחים. יש לנו מישהו ששלח לנו שבוע שעבר, נועם שלח לי הודעה, היה סמינר מעולה, נשארתי עד הסוף והיה מרתק. באמת אתה מעשיר אותנו בידע המקצועי הזה, ומפתיע בכל שבוע עם משהו חדש וסופר רלוונטי ומעניין. אני רואה את כל ההודעות שלכם, אני מגיב לכל ההודעות שלכם, תודה רבה לכם שבאמת אתם כותבים לי ככה בפרטי. אז כן, אז בואו נתחיל, בואו נצא לדרך. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו היום, אני אציג קודם כל את תמיר, תמיר מלכה, מפיק מוזיקה, שכבר מפיק מוזיקה, תוך כדי שדיברנו, הבנו שזה כבר לא 7 שנים, זה 8 שנים. היום אנחנו נדבר על הצמתים והכמונות שנפלו בדרך. תמיר התחיל כריברו, היום יש לו הרכב חדש, הרכב שהוא שינה קצת את סגנון המוזיקה שלו. אנחנו נדבר היום בעצם. סליחה, לא הרכב, סליחה, צודק. פרויקט. מה אני אומר עקב, על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר קודם כל על תחילת הדרך שלו, מאיפה הוא התחיל,
הרגעים האלו נולדו לסימונים שהוא באמת אמר, וואו, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים. אנחנו נדבר על הדברים האלו, אנחנו נדבר על איך הוא בנה את הקריירה שלו, איך הוא הגיע למצב שהוא מכתיב מוזיקה בלייבל, באותה תקופה זה היה הלייבל הכי נחשק במוזיקה האלקטרונית. אנחנו נדבר על משהו שהוא מאוד מאוד רלוונטי להרבה מהאנשים שנמצאים פה, שזה טעויות נפוצות גם בפן הטכני של הפקת המוזיקה, וגם בתפיסה שלהם על התעשייה ובתפיסה ההתנהלות שלהם כמפיקי מוזיקה ודי-ג'יי. ואנחנו בסוף נסכם את הכל בתכלס אחד של מה יצא מכל מה שדיברנו, דבר שאנחנו רוצים שתיקחו מפה. שאלות שלכם, אני מבקש לשמור לסוף, תרשמו אותם, שלא תשכחו, אם עלה לכם שאלה תוך כדי, תרשמו אותה, ובסוף אנחנו נענה על השאלות שלכם. אז בואו נתחיל, קודם כל, אני אגיד שאני מכיר את תמיר באופן אישי, אני נתקלתי באמת בתמיר, כמישהו שראיתי את ההופעות, שאהבתי מאוד מאוד את האנרגיה שהוא נותן איתו, הלייב שלו הוא מאוד מאוד, מה שנקרא, אנרגטי, זה אחת הסיבות שתמיר מנגן גם הרבה באירועים שקשורים אליי, כי אני מאוד מאוד אוהב את הצורה שהוא מחובר לקהל, ואת האנרגיה ואת המקצועיות שלו בלייב. אז אני רוצה שנדבר קודם כל על תחילת הדרך, אני רוצה שנתחיל ממש מהתחלה. בכלל, תמיר, תספר לי איך בכלל נכנסת לעולם המוזיקה, שהיית ילד או ההורים, מה בעצם הכניס אותך לעולמות האלו? אני הייתי חשוף למוזיקה מגיל מאוד צעיר, בערך מגיל 3-4, בגלל שיש לי אח גדול שהוא גדול בעשור, ואני הייתי שומע את המוזיקה שהוא היה שומע, זה פשוט ככה יצא, וזה התחיל להתגלגל, ואני מגיל קטן מאוד הייתי שומע היפופ, בעיקר היפופ, כל האומני אולד סקול של פעם. והייתי שומע את זה ביום יום, זה היה חלק מהיום יום שלי מוזיקה, הייתי שומע בדרך ליסודי, שומע באוזניות, אומנים כמו 50 סנט, כמו דוקטור דרי, כמו אמינם, ופשוט כל הזמן הייתי סביב מוזיקה. אוקיי. בלי משהו מקצועי. אז הייתי חשוף למוזיקה. כאילו אפשר להגיד שזה בעצם תחביב. כן, זה פשוט, אהבתי מגיל מאוד צעיר מוזיקה, כאילו בלי לדעת שאני הולך לעשות בזה. זה היה חלק מהחיים שלי, ביום יום. אני באמת הבנת שזה מה שאתה אוהב, ואתה רוצה להתחיל להתעסק בזה בעצם. מתי נפל לך הסימון שאמרת, בוא נה, זה משהו שהוא יותר מרק עכשיו לשמוע מוזיקה ב-MP3 ובדרך לבית ספר, אני רוצה ללמוד. אז אני, אלי, זה היה קיץ ב-2012, באי שם בירושלים, ואני וחבר שהיינו מתראים הרבה יחסית פעמים בשבוע, הורדנו וירטואל די-ג'יי איזה יום אחד, וסתם התחלנו לשחק, וכמו כל מי שמכיר את המשחקים בוירטואל די-ג'יי, ומבחינתנו זה היה כבר כאילו טירוף, היינו אנשים שאנחנו כבר עושים מוזיקה ורמיקסים, והיינו מוציאים ומעלים שטויות ליוטיוב ועפים על זה, ואני מהר מאוד הבנתי גם שזה לא מה שנקרא לעשות מוזיקה. ואז היה התפתחות משם שהורדנו ביחד פרוטי לופס, למי שמפיק הוא אמור להכיר, ושיחקנו גם בפרוטי לופס ביחד כזה בקטנה. ואני קלטתי שכשהורדנו פרוטי לופס והייתי על זה יום יומיים בבית גם, קלטתי שאני חייב להבין בדיוק איך עושים מוזיקה, ולקחת את זה ב... מתי זה קרה? זה כל באיזה תקופה? כל זה קרה בקיץ ב-2012, כל מה שאני מספר פה עכשיו זה היה בערך שבוע של התפתחות. מהרגע שהורדנו וירטואל די-ג'יי, ואז פרוטי לופס, ואז הבנתי מהר מאוד שאני רוצה לקחת את זה ברצינות, ומשם זה התגלגל הלאה, ואני חיפשתי מישהו שאני יכול ללמוד דרכו במקצועיות איך להפיק מוזיקה, חיפשתי קצת בפייסבוק וראיתי מישהו חברים שותפים שהוא מירושלים, וראיתי שהוא, ידעתי שהוא מפיק מוזיקה, ואני פניתי אליו ובהצעה לעשות אצלו שיעורים, ללמוד אצלו, וכמו שרציתי, הלכתי ולמדתי אצלו שיעורים ספורים במשך תקופה של כמה חודשים בודדים, של ללמוד את התוכנה בעצם, זה היה על קיוביס, לא פרוטי, ושם נפתח בפניי עולם חדש, ואז
לקחתי את הכלים שקיבלתי ממנו של טכנית איך לעבוד עם התוכנה, ומשם התחלתי פשוט לזוז, לנוע עם עצמי ולהתעסק עם זה, ומהר מאוד כאילו קלטתי שפשוט שיש לי תשוקה לזה ושאני אוהב את זה, והשאר היסטוריה, ואין לי איך להסביר את זה. אז הבן אדם הזה שהגעת אליו ולימד אותך, אתה הכרת אותו? איך בדיוק כאילו יצרת איתו קשר? איך זה קרה? היה לי אותו בפייסבוק, אני באמת לא זוכר איך, דרך חברים שותפים, לא יודע, כנראה שהיה איזה משהו בתי ספר, ולא יודע, חבר של חבר, ופשוט ראיתי בפייסבוק שהוא מתעסק במוזיקה, ופניתי אליו, כאילו לא משהו מיוחד. אוקיי, וזה בן אדם שבעצם יכל ללמד אותך בצורה מסודרת, או שזה היה ככה מפוזר, מהבחינה הזו שכאילו באת מאפס הרי. כן, באתי מאפס, וזה היה, בוא נגיד, עכשיו שאני מסתכל אחורה, אז זה לא היה עכשיו שיעורים מקצועיים, ובאולפן מקצועי, וגם צריך להבין, 2012 זה היה, האנשים שעסקו בזה היו לא רבים בכלל בארץ, וגם אני הייתי מאוד צעיר, אז זה היה, כאילו, זה לא היה משהו שהוא פשוט יחסית. אבל השיעורים היו מאוד בסיסיים, ונטו ההתחלה הטכנית, כדי להבין את התוכנה בעצם, זה לא היה ממש העומק של מוזיקה ולהפיק וסאונד וכאלה דברים, זה היה מאוד, מאוד כאילו בסיסי, כדי פשוט לתפוס את הקיובייס, להבין איך התוכנה עובדת, כמו שעכשיו למדו ילד קטן לשחק כדורגל, ייתנו לו קודם כל כדור, קצת לשחק איתו. לא יתחילו ללמד אותו לבעוט פנדל וכאלה דברים. אוקיי, והשאלה שלי בעצם, איך באותה תקופה הניצוץ הזה לא נעלם לך? כי הרבה חבר'ה, מה שהם עושים, הם מתחילים, ואז אוקיי, התלהבתי, למדתי קצת, ואיך הייתה לך את ה-state of mind הזה של זהו, עכשיו זה מה שאני עושה, כאילו, והלכת עם זה עד הסוף. השאלה כאילו, מאיפה זה הגיע? לי יש, אז יש לי עבר בספורט מקצועי, אני מגיל 6 בערך, נכנסתי לטניס, טניס תחרותי, והייתי במשך 7 שנים עד גיל 13, וזה גם, זה על אותו סקאלה, אני התחלתי את הטניס בתור משהו מאוד חובבני, הייתי שיעור אחד רק כחוג, ומיד המורה אמרה, ראתה שכאילו יש לי אקסטרה מהשאר, והיא המליצה שאני אעלה לקבוצה של התחרותי, ועליתי למחרת, ומשם גם, משאר היסטוריה באותו מובן, שלקחתי את זה עד הסוף, והייתי בתחרויות בחול ובארץ כל הזמן, 5 אימונים בשבוע, עד הסוף, בקיצור, הכי קיצוני שאפשר. אז היה לי את זה בראש תמיד. כאילו נכנסת לזה אולין. אני ככה בהכל, אם אני עושה משהו שאני אוהב, אז אני עד הסוף עושה את זה, אני לא עוצר באמצע, או עושה כמה דברים במקביל, ולא נותן 100% על הכל, אני נותן 200% על איפה שאני מאמין. אוקיי, בכוונה שאלתי את זה, כי הרבה חבר'ה שמתחילים בדרך שלהם, אחרי שנה או חצי שנה, כבר נחבא להם הניצוץ הזה, ואני חושב שחלק גדול ממה שאתה עושה היום, שהגעת אליו היום, זה בגלל שבאמת התמדת וכיוונת, אפשר להגיד, מההתחלה למקום הזה. השאלה שלי, אם יש משהו שנתן לך דרייב, כאילו בהתחלה, ואתה יודע, כי בשנה הראשונה זה השנה הכי קשה שאתה בתכלס. אני מה שנתן לי את הדרייב זה שראיתי שאני קודם כל התחלתי ממצב שאני לא עושה כלום במוזיקה, הגעתי למצב שאני מתחיל ליצור דברים, זה כבר נתן לי איזשהו כיוון. משם זה התפתח, זה הלך להתפתח כל הזמן, אני הייתי יושב יום יום, מתעסק בזה, עושה עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, בשנה הראשונה הכל אין מה לעשות, גרוע. זה לא, אין לזה כיוון, זה לא נשמע כמו טרקים, או זה לא נשמע כמו מוזיקה, זה נשמע כמו חיבורים של צלילים ורעשים, זה עוד לא בכיוון. אבל אני גם נחשפתי לכל האומנים הגדולים בעצם, שכולם מכירים, של 2012, שהם היו בעיקר גדולים בתקופה הזאת, שזה Swedish House Mafia, וארדוול שפרץ בשנים האלה, וטיאסטו, ובעצם המוזיקה הזאת הייתה חדשה באותה תקופה, וזה נתן לי את, ה,
זה נתן לי את הטירוף כאילו להיכנס לאולפן ולנסות להגיע לדברים האלה. אז אני מהר מאוד הגעתי למטרה ש-revealed, hardwell, spinning, כל האזור הזה, זה מה שאני מכוון בעצם מבחינת המוזיקה. זה מה שאני מכוון להגיע אליו. אוקיי. ולאט לאט זה התחיל להגיע. היה לך כיוון. היה לי, כן, היה לי את המטרה בראש, ואני ידעתי, היה לי ברור שאני מגיע לשם. עכשיו, זה גם, עברתי את השלב בעצם הקשה והבעייתי שיש למפיקים בהתחלה, שמפיק שנה עד שנתיים, הרבה פעמים מבטרים באיזשהו שלב, או לוקחים, או מורידים את הרגל מהגז ולוקחים את זה לכיוון של תחביב. כי כאילו מתחילים לראות שסבבה, עושים מוזיקה עם מגניבה, אבל לא עושים את המדרגה לצאת ללייבלים, לצאת לשחרר דברים, להתחיל באמת להתעסק בזה כמו משהו מקצועי ולא כתחביב. אז זה מדרגה שכשעברתי אותה, הבנתי ששם כאילו זה אין פה חזרה, זה רק לעלות ולהתפתח. אוקיי, אני חושב שמעניין מאוד לשמוע שעברת את התהליך הזה בגיל מאוד מאוד צעיר, והיה לך תובנות כאלו כבר בגיל צעיר, ואני חושב שהיית כל כך dedicated לזה, שאני חושב שכל מה שמקום גברת עד עכשיו, מה שאני חושב שראיתי אצלך, שאני שומע לך זה שאתה מקבל, קיבלת איזשהו חזון, ראית את סודי שאף סמאל, ראית אותם ואמרת, זהו, זה הכיוונים שלי, וזה, לשם אני הולך, ואני חושב שזה מאוד מיור, וזה מה שבעצם נתן לך את הכיוון להתקדם. אז אני כן רוצה להמשיך ולדבר על מהרגע הזה שבאמת הבנת שאיך all in, אני all in על זה. איך בעצם מגיעים למצב שמחתימים טרקים, איך מגיעים למצב, נגיד, בוא נתחיל בזה קודם כל, ממי למדת, נגיד, איך אמרת שהיה לך איזה בחור ש... למדת ממנו מהפייסבוק שמצאת, אבל איך כל הדבר הזה בעצם הגיע למצב שאתה נהיה כל כך מקצועי ומתחיל לבנות קריירה? אז התכלס ממי למדתי זה מבחינת ההפקה זה מעצמי. אני למדתי פשוט לשבת ולשבת על התחת באולפן, זה לא היה אולפן בזמן הזה, אבל לשבת על התחת במחשב עם אוזניות של אייפון מחוברות לרמקולים כדי לא לעשות רעש בלילה, ופשוט לעבוד על, זה, לא הייתי קורא לזה עוד מוזיקה, אבל פשוט לעבוד בלי סוף, ולהשתפר מיום ליום ומשבוע לשבוע שאני נכנס לאולפן, והגעתי בעצם אחרי משהו כמו שנתיים לנקודה שכבר המוזיקה, לי כבר הרגישה, היה לי מאז ומתמיד מטרות מאוד גבוהות ורף מאוד גבוה מבחינת המוזיקה, לי עצמי ספציפית, אז הייתי, כשהגעתי לרגע שקלטתי שהמוזיקה כבר מספיק טובה ומספיק יש לי ביטחון כדי לשחרר אותה ואני מאמין בה, אז התחלתי לשחרר, קודם כל זה התחיל משחרורים של חינם, שהייתי משחרר טרקים. מתי, אחרי כמה זמן התחלת לשחרר מוזיקה? אחרי כמה זמן שאתה מפיק התחלת לשחרר מוזיקה? ב-2014 התחלתי לשחרר מוזיקה, אחרי שנתיים, וזה התחיל... שנתיים לא שחררת מוזיקה? כלום. לא חשבתי על זה גם בשנתיים האלה, זה לא היה בראש שלי. אני התחלתי קודם כל, אחרי שנה של הפקה, אני מהר מאוד ניסיתי להיכנס לנגן במקומות. והייתי עוד ילד, הייתי בכיתה ח', וניסיתי להיכנס, התחלתי להתחנן למפיקים, והתחלתי לעשות הכל כדי לנסות לקבל במה, במועדון, במסיבות נוער, בכל מקום אפשרי, כדי להתחיל בעצם להיחשף ולנגן. ואני אחרי שראיתי שלא קיבלתי סירובים, פשוט לא קיבלתי תשובות, והייתי חסר עונים, ולא הבנתי מה אני אמור לעשות, אז אני פשוט סוג של כאילו זה נתן לי את הדרייב, להבין שבעצם אני לא צריך לעשות את זה דרך... להגיע לאנשים ולדבר עם אנשים ולנסות להתחבר דרך מישהו, אלא שאני יכול לעשות את זה דרך המוזיקה, וזה הרבה יותר, איך אני אגיד, זה הרבה יותר מכובד ומרשים, כאילו, מבחינת עצמי, להגיע לנגן במקום כשמישהו רוצה להביא אותי בגלל המוזיקה, ולא כי אני חבר שלו, או כי הוא מכיר את אח שלי, או מישהו כזה. אז זו הייתה נקודה, שאני פשוט החלטתי שאני הולך עם זה ממש עד הסוף, ולא רואה בעיניים, ולא משחרר מוזיקה, ולא מתעסק בשום דבר שקשור
לא לשבת באולפן. אני, זה היה הפוקוס שלי, לשבת כל היום באולפן, לעשות מוזיקה, עד שהיא תגיע לרמה שאני יכול בעצם לצאת איתה החוצה. אז אחרי שזה קרה... אני חייב רגע לעצור אותך, סליחה שאני קוטע אותך, כי אני כן רוצה לתת פה value לחבר'ה שמאזינים לנו. חבר'ה, מה שבעצם תמיר אומר פה זה שלקח לו שנתיים עד שהוציא מוזיקה החוצה. במהלך הזמן דיבר עם כל כך הרבה בעלי מועדונים, ברים, ומה שזה לא יהיה, מסיבות, וניסה, הוא הבין שזה לא עובד. זה פשוט אף אחד לא נתן לו תשובה. אז מה שהוא עשה, זה נתן לו בעצם במקום שזה יחבר אותו, את הגישה שלו ואמר, עליי הם ישמעו דרך המוזיקה שאני עושה, ואני חושב שאחד הדברים שאמרת בדקות האחרונות זה שלא לא מיירת לשחרר מוזיקה, והתובנה הזאת היא מאוד מאוד חשובה פה, כי הרבה אנחנו נמצאים בעידן שהאינסטינקטים הראשון זה אנחנו רוצים להרגיש טוב עם עצמנו כדי לשלוח לכמה שיותר אנשים אם היה לנו טרק שאנחנו חושבים שהוא טוב, כולם שאנחנו בעשייה. ואני חושב שעצם העובדה שיכלת להתאפק ולשלוח משהו רק אחרי שאתה כבר ברמה מקצועית, דרך אגב, איך יודעים מה זה רמה מקצועית? איך יודעים באיזה שלב? אין פה איזה אינדיקטור, איזה משהו שאתה מגיע ופתאום אתה מקבל איזה צליל ואומרים לך זה, ואתה ברמה, אתה יכול לצאת החוצה. אבל פה זה הרבה משמעת עצמית, צריך פשוט להיות עם ביקורת עצמית גבוהה, מבחינת המוזיקה, ולא ברמה של להוריד אותך, אבל ברמה של באמת להיות אובייקטיבי ולצאת החוצה רגע ולהסתכל מהצד, ולהשוות את הטרק שלך שאחרי שסיימת אותו אחרי שאתה עובד עליו חודשיים, להשוות את זה לטרק, לא הייתי אומר בספינין, ריביל, סוני, אולטרה, לא משנה, הייתי אומר בטרקים שאתה רואה נגיד בביטפורט בטופ 100, אפילו באזור של המאה עד ה-90, לא אומר על הלעיתים, טרק רגיל אבל שהוא בלייבל, שהוא מכובד, שהוא מקצועי, ולראות באמת מכל הבחינה, מבחינת הפקה, אם אתה עומד מבחינת העניין, מבחינת הסאונד, ברור גם אם אתה עומד מבחינת הסאונד, זה בעיקר שני הדברים, אמרתי את זה כאילו זה כללי, אז זה בעיקר הדברים, זה מבחינת ההפקה והסאונד, צריך לראות שאתה באמת בלבל, ואתה לא כאילו מרחם על עצמך, ואתה אומר, זה טריק שלי, עבדתי עליו הרבה זמן, מישהו מימד אותך את זה, או שזה התובנה שהגעת אליה לבד? לא, הגעתי לזה לבד עם ההחלטה שהבנתי שפשוט אי אפשר לרוץ ואין קיצורי דרך ואי אפשר לעשות מוזיקה שנה ובום להחתים אצל הארדוור ובום להחתים ספינים ולהתחיל לחגוג. זה פשוט לא עובד ככה. צריך להשקיע ולשבת על התחת, וגם בן אדם שהוא מאוד כישרוני בזה, אז הוא יכול להיות כישרוני בהפקה וברעיונות, הוא יכול להיות יצירתי מאוד, אבל בסוף בתכלס טכני, אחרי שנה, שנתיים, אין סיכוי כאילו להגיע לרמה מספיק, מספיק גבוהה ומקצועית כדי להתחיל לשחרר בלייבלים גדולים. חייב את הבסיס הזה, חייב את השנתיים האלה של לכל אחד זה זמן אחר, אבל חייב את התקופת זמן הזאת של לשבת באולפן, וליצור וליצור וליצור, ולא להוציא ולא לשלוח ולא כלום, פשוט לעשות מוזיקה בתור אימון. זה בסוף אימון. איך אתה מצליח במשך שנתיים, לעשות הניצוץ הזה ייעלם? כאילו, לא היו אנשים סביבך שאמרו לך, תקשיב, כאילו, סבבה, יבנו, כאילו. כן, יש לי דוגמה מצחיקה שראה, אם אני לא טועה, זה היה בכיתה ט', אני זוכר ט', זה היה בדיוק לפני, כאילו, הקפיצה הגבוהה. וזה היה איזה יום שישי אחד שאנחנו שחק בשכונה כדורגל עם חברים, וזה היה שם שתי חברים שהם היו בעניינים של המוזיקה, כאילו הם אהבו, אבל הם לא מבחינה מקצועית, הם לא היו מפיקים או משהו. דרך אגב, היום שניהם מפיקים. והם בהתחלה, אני הייתי מספר להם פה ושם על דברים, על שאני מכוון לריביל וארדוול וספינינג, והם, אני זוכר באותו יום, שהם היו מסתלבטים כזה, שכאילו מה עכשיו, איך כאילו... איך תגיע לריבילד ולארדוויל ולספינין אי אפשר כאילו, בקיצור אי אפשר. ואני מבחינתי אין דבר כזה, זה לא יכול להיות, אין דבר כזה אי אפשר. ואם אתה מספיק עובד קשה ומאמין במה שאתה עושה, אתה יכול להגיע לכל דבר. ואני מבחינתי גם הדברים האלה זה רק עוד יותר נתן לי כאילו
זה עוד יותר הדליק לי את הניצוץ, במקום להוריד לי, זה כאילו עוד יותר נתן לי את, את הדרייב, כאילו לראות שכן אפשר לעשות הכל. אז זה מצחיק שכאילו צריך לדעת לקחת את הדברים האלה, את הביקורות מהאנשים ומהסביבה, ובמקום שזה כאילו יוריד, עוד כאילו שייתן לך קפיצה פי שתיים בווייב ובאנרגיות. אני חושב שאחד הדברים שמיוחד מאוד ממה שאני שומע ממך, זה שידעת לנתב את האנרגיה שקיבלת בסביבך, נגיד פה, יש אנשים מסוימים שאם חברים שלהם טובים היו אומרים להם, תשמע, כאילו אתה חי בנדמה לי, אז הם היו אומרים, היה בתוכם איזשהו משהו קטן כזה שאומר, וואלה, אולי הוא צודק, אולי עדיף שאני לא יודע מה, אלך להיות רואה שבון. ואני חושב שאחד הדברים שמנטלית היית לוקח את זה למקום אחר, היית אומר, וואלה, עכשיו אני אראה להם כאילו מה זה אומר, אני אראה להם שדבר הזה כן יכול לקרות בתכלס. וזה משהו שהוא מאוד חשוב שתבינו במאץ לכם, כשאתם עכשיו נמצאים סביב אנשים שלא מקדמים אתכם, ואנשים שלא עוזרים לכם, אנשים את החלומות שלכם, אז לפעמים אנשים גם אין לך ברירה, כי זה החברים שלך, אז תדעו לנתב את המקומות הבאים האלו שאתם מקבלים האנשים סביבכם. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, השם ריברו, אתה היית בתקופה שהתחלת להפיק מוזיקה, אתה יהודים אני לא טועה, או אפילו לפני, כיתה ט', מתי החלטת על השם ריברו, מאיפה זה הגיע, ותספר לי כאילו על קדימה, מה קרה מהרגע שהחלטת שהשם הוא ריברו? אוקיי, זה היה בדיוק בסוף ט', בקיץ של ט' עד המעבר של ליוד, לתיכון, זה בדיוק תקופה שעברתי מירושלים להרצליה, ואני בדיוק בשנה הזאת, בהתחלה של יוד, אני תוך כדי בחודשים הראשונים הגעתי בדיוק הגעתי לתקופה הזאת שכבר הרגשתי שאני מספיק מוכן כדי לשחרר מוזיקה, וזו התקופה שעבדתי גם, חסכתי קצת כסף, רציתי לקנות ציוד לאולפן, וחסכתי כסף, ועבדתי באיזה באולינג, ואני בדיוק חשבתי על שמות, הייתי יושב שם בטלפון, מי שאמרו, וסתם מתחיל כאילו לראות מלא דברים כדי לקבל קצת רעיונות לשמות, ובאיזשהו מקום השם הזה קפץ לי, ואני ברגע שהייתי סגור על השם והייתי סגור על הכל, אז התחלתי לוגו, התחלתי לחפש לוגו ועיצובים וכל מה שצריך מסביב עם אנשים, ואז בעצם התחלתי לצאת לדרך, וכמו שאמרתי לך, שחררתי מוזיקה חינם, בהתחלה מוזיקה מקורית, והייתי גם מוציא הרבה... בחינם. כן, והייתי מוציא גם הרבה רמיקסים, לא שירים או אמנים ספציפיים, אבל נגיד הייתי שומע שיר שאני מאוד אוהב, אבל שאני מרגיש שאני יכול לתת לו כאילו טאץ' כזה של, בעיקר זה היה רמיקסים, פרוגרסיב האוס, ואם הייתי מרגיש שאני יכול לתת את הטאץ' הזה, הייתי נותן אותו, ופשוט הייתי רצתי על גל כזה של... במשך איזה שנה ושהייתי עושה באמת... מתי הרגשת שהייתה קפיצה? מתי הרגשת שהייתה קפיצה כאילו בשם, כאילו בתקופות? אחרי כמה זמן מהרגע שבחרת את השם, הרגשת שהייתה איזושהי התפתחות? משהו כמו איזה תוך שנה מהתכלס ההתחלה של הקריירה, אני מרגיש כאילו אחרי שנתיים של הפקה, אז מהשנה הראשונה שהתחלתי לשחרר, אני הרגשתי שאני מתחיל כאילו לקבל פידבקים, והייתי רואה שהייתי משחרר רמיקס, פתאום בלוגים רגע, גדולים. רגע, אני רוצה לעשות סדר, שנתיים לא שחררת מוזיקה, או שכבר שחררת בשנה? לא. מתי זה התחלת? שנתיים עשיתי מוזיקה בלי לשחרר בכלל, ואז אחרי השנתיים האלה, כשהייתי מוכן לשחרר, זה היה בדיוק הזמן שמצאתי את השם, ומהתקופה הזאת לקח לי בערך שנה, עד שכאילו דברים התחילו להיות, לתפוס גודל. וזה קרה עם התקופה שהייתי משחרר את הרמיקסים, והייתי רואה שבלוגים וערוצים גדולים ביוטיוב וסאונד קלאוד מעלים אותם, ומגיעים פתאום רמיקס מגיע ל-60-70 אלף צפיות ביוטיוב, שזה בלי, ובאותה תקופה בכללי, לרמיקס של שיר ממוזיקה אלקטרונית ולא למשהו מסחרי, זה היה רמיקסים, כל מיני, לדוגמה רמיקס לארדואל, איזה שיר שלו שהיה באותה תקופה, שזה לא שעשיתי רמיקסים לשירי פופ, עשיתי רמיקסים לשירים מהסצנה, שכאילו לא היה להם מיליוני צפיות כמו לפופ,
ועל רמיקס לשיר כזה, שיהיה לו 70 אלף צפיות, זה הרבה, וזה לא היה רמיקס אחד, הייתי עושה הרבה רמיקסים, וזה התחיל לתפוס פשוט הכיוון, וגם אם זה, זה גם מה שבנה לי את הכיוון של ה, את הסטייל של הפרוגרסיב האוס, ש, שאיתו בעצם בסוף במהלך הדרך הגעתי גם לריבילד ולספינינג, וזה מה שבנה אותי בסופו של דבר, מבחינה מוזיקלית. אוקיי, ואני זוכר שאמרת שהיו אומנים שמנגנים את המוזיקה שלך, כבר שהיית בכיתה י'. כן, אז אני הייתי עושה, הייתי שולח פרומואים של טרקים, בעיקר של טרקים מקוריים, למדי חודש נגיד, הייתי שולח לכל מיני, לדוגמה ל-WW, לניקי רומרו, לבלאסטר ג'קס, די-ג'יי בלנד באותה תקופה, אני זוכר גם שלחתי לו, הייתי פשוט שולח את הפרומואים של הטרקים, והייתי מצפה לקבל פידבק. לפעמים הייתי מקבל מייל חזרה, שזה היה, בשבילי זה היה כמו, זה היה בוסט מטורף, כאילו לראות פתאום מייל מ... לא הייתי מצפה לפידבק, אבל לפעמים הייתי מקבל פתאום מייל, כאילו אני הייתי מצפה שלפחות ישמעו. לפעמים גם לא היו שומעים, אבל היו פעמים שגם היו שומעים, וגם היו מורידים, ופתאום אני נכנס לסאונדקלאוד ואני רואה כאילו WW downloaded the track וזה, וזה נותן לך כאילו, זה נותן לך איזה בוסט שאתה מבין שאתה בדרך ובכיוון, ואז אתה רואה שבוע אחרי זה שהם מנגנים את זה בתוכנית רדיו, ואז גם ניקי רומרו מנגן רמיקס, והדברים מתחילים להתגלגל, ושם באמת קלטתי שכאילו, שלא רק אני מרגיש שזה טוב, זה באמת טוב כנראה, כאילו הכיוון באמת שם. עם אומנים בסדר גודל הזה, מנגנים דברים שלי. כן, זה מבחינתי, כאילו, לשמוע את זה, זה פשוט לקבל סוג של גירות בלוטו, אבל מהצד שלך, אתה יודע שמאחורי זה, יש דרך ארוכה של עשייה, בתכלס, קראת את התחת, עד שהגעת לזה, ואני חושב שבאמת, בשביל הרגע הזה, שאתה רואה, בכיתה י' ש-WW מורידים את הטרק שלך מהסאונדקלאוד הזה, עבדת כל כך קשה, ואני חושב שזה... זה גם זה, וזה בדיוק, זה גם הנקודות האלה, זה הנקודות שנותנות את הבוסט, אבל זה גם הנקודות שיכולות להוציא את האוויר לאנשים מסוימים, כאילו שלהגיד יאללה זהו, וכאילו להוריד הילוך, ואני בנקודות האלה זה נקודות שבדיוק הבנתי שאני נותן עוד יותר פוש, ונכנס עוד יותר כאילו רחוק, אז במקום כאילו לקחת את הדברים האלה כאילו, אתה יודע, באותה מידה החלתי לקחת את זה כאילו, אתה יודע, להתחיל להשוויץ ולדבר ופה ושם ולעשות על זה רעש ובלגן, ובחרתי כאילו להיות בשלי ולהתמקד ולא להוריד את הרגל מהגז. זה שהם ניגנו ותמכו והורידו ושם מיילים חזרה, זה רק היה בונוס, אבל זה לא ה... זה לא המטרה הסופית, כי בסופו של דבר אני רוצה גם לעמוד בזכות המוזיקה שלי, ולא רק שינגנו אותה ולהיות כאילו מאחורה. עכשיו, אתה החתמת את אחד הטרקים שלך ב-Revealed. אתה יכול לספר לי על איך דבר כזה קורה כשבכיתה י' או י' אם אני לא טועה, 2015, אתה מצליח להגיע למצב שאתה מחתים טרק ב-Revealed. איך זה קורה? אם יש לך איזשהו מישהו שעזר לך פתח את הדלת, או שעשית איזשהו משהו מסוים שגרם לך להגיע לזה? אני אז אחרי השנה, התקופה של השנה של שכבר הייתי מוציא מוזיקה, פנו אליי מנהלים מניו יורק, שני מנהלים מניו יורק, ואני בעצם התחלתי איתם סוג של מערכת יחסים למשך חודש בערך, ואז הגענו למצב של חוזים ומקצועי כמו שצריך, אחד מהם גם הגיע לארץ ונפגשנו, הוא היה בבית אצלנו בארוחה עם כל המשפחה ועם אבא שלו הוא היה, וממש כאילו כמו שצריך, כמו בספרים, והתחלנו לתכנן את הצעדים הבאים. אחד מהם, השני מהם, לא זה שהגיע, הוא היה יחסית המקושר. הוא היה מקושר מאוד בארצות הברית עם הרבה אומנים, וגם אחד מהאנשים שהוא היה חזק איתו, זה... הוא היה סוג של חבר שלו, זה היה צ'אקי. ומשם מגיע באמת העניין גם של הקפיצת מדרגה שקרתה דרכם, שהם חיברו אותי לאנשים כמו צ'אקי, שהוא בן אדם, מי שמכיר
יחסית ותיק בסצנה, יודע שצ'אקי זה אחד האבני יסוד, הוא בן אדם, הוא מפיק ודיג'י עם שם ענק ומלא הערכה יש לכולם אליו בסצנה, הוא הבן אדם שגילה בתכלס את ארדואל, שהביא אותו לקדמה, וזה היה קפיצה רצינית שעשינו, הם חיברו בינינו, והוא היה סוג של מורה דרך בשבילי, היינו שולחים אליו דברים, הוא היה אומר, זה טרק טוב, זה טרק מעניין, זה לא, טיפה פחות, טיפה זה, עד שטרק אחד פגע, והוא אהב, והוא אמר לי, תשלח סטם, תשלח מידי, את כל הקבצים, ונוציא את זה כקולאב, וזה היה בשבילי עוד, זה היה כאילו עליית מדרגה גם ענקית של כאילו, אחד האנשים הכי חזקים בעולם, במוזיקה אלקטרונית, מבחינת סצנה, מבחינת כאילו הכבוד והאנשים והערכה שיש אליו, הוא נתן לי קפיצה ענקית, והוא היה לי, הוא היה בשביל כמו מורה דרך, כאילו הייתי נפגש איתו, היינו רואים אותו ב-AD, ראיתי אותו עם המנהלים שהייתי, והוא העלה אותי איתו לבמה שם, וכמו חבר, זה היה כאילו, הוא נתן לי את התחושה הזאת שכאילו, שהוא מאחורה, שהוא נותן לי גב, וזה גם, זה העניין שחשוב כאילו לקרות כדי להמריא במהלך הקריירה. משהו שמסקרן אותי, להבין רגע, כל הדבר הזה קורה בתקופה של... לא עניתי לך על השאלה על ריביל. מה זה? לא, אני אומר, אני סטיתי מהעניין, נכנסתי לצ'אקי, לא עניתי לך על התשובה של ריביל. אז אם אתה רוצה אני אכניס לך, אם לא, אז... לא נורא, עוד שנייה תדבר על זה. משהו אחד מסקרן. תן אותי, על כל הדבר הזה קורה בתקופה שאתה היית בכלל תלמיד בבית ספר. כן. לא? כן, תיכון. איך מקבלים את זה, איך אתה משלב את זה עם לימודים בכלל, או אמרת שטסת לגיגים גם אם אני לא טועה בתקופה הזאת. זה באחרי זה, נגיע לי, חכה. תשמע, בלימודים, בתקופה שהייתי עושה מוזיקה, זה כאילו במרכאות לא היה מפריע לי, כי הייתי חוזר מהלימודים, הייתי בבית ומפיק עד הלילה, וגם לבית ספר, כאילו, אתה יודע, לא הייתי תלמיד, מה שנקרא, הכי חרוץ בעולם, אבל עשיתי מה שצריך לעשות, והצלחתי לשלב ביניהם, אבל ידעתי שהפוקוס על מוזיקה, ובאותו תקופה לא היה בעיה לשלב את זה חזק, כי פשוט לא הייתי מסיט את העניינים, הייתי טיפה מוותר על יציאות, טיפה... מבטר על סתם ללכת לשבת עם חברים, סתם לצאת לשתות פה, הייתי ממוקד והייתי נכנס לאולפן ויודע שאני חייב להשיג את מה שאני רוצה. אוקיי. אז אני עכשיו אחזור לעניין עם ריביל ששאלת, אז עם ריביל. כן, כי זה מסכן באמת. כן, אז היה מישהו ב-AD שפגשנו בעקבות המעלים גם, פגשנו אותו ב-AMF, היינו ב-VIP כזה, והיה שם איזה אחד בחור, אני לא הכרתי אותו, אבל הוא אמר שהוא חבר טוב של ארדואל, שהוא מכיר את ארדואל ושהוא בקשר איתו. ואמרתי לו, וואלה, מגניב, פה או שם, אמרתי לו שאני מכוון לריביל, שמעתי לו דברים שלי, הוא מאוד אהב, באוזניות שם באותו יום, ואז הוא אמר לי שהוא אהב מאוד, ושהוא רוצה, שכאילו בוא נעשה משהו ונשלח לריביל. ואני מבחינתי זה היה יאללה, כאילו, כל מה שתביא לי אנחנו עושים ומגיעים לריביל, כאילו, אין פה שאלה. והוא השמע לי באותו יום ווקל, באוזניות, רק ווקל, וזה היה הווקל של שוקוויב, ואני, הוא רק נתן את הפליי כאילו על הווקל, באוזניות, ואני שמעתי רק את ההתחלה כאילו, ואמרתי לו, שלח לי את זה כאילו, אני עוד יומיים חוזר לארץ, זה עושה מזה טרק כאילו חשמל, בדוק. היה לי כבר בראש, כאילו, ידעתי מה הולך לקרות, וזה פלוס מינוס היה ככה, הוא שלח לי את הווקל, ובבית ישבתי על זה, אחרי שחזרתי מה-ID, ישבתי על זה משהו כמו סשן של שעה, וכבר היה את הרעיון המרכזי, וידעתי כאילו שזה שם. ואני גם הייתי מאוד מבסוט על זה, כי ידעתי שבגלל שיש אותו, אז זה הצד של הקונקשן, ואמרתי שאם הטריק פוגע, אין שום סיבה שהוא לא נכנס לריביל. ואחרי משהו כמו חודשיים, זה הרבה מאוד זמן לקח, אבל אחרי חודשיים בערך, שהטרק היה אצלם ובאון אנד אוף ובעיכובים, כי ארדואל בהופעות, והוא נותן את האישור וזה וכל ושם, אחרי חודשיים הוא שולח לי הודעה שהם קיבלו את הטרק, ושמחתימים אותו. ואז זה עוד נקודה שאני בשבילי, כאילו אמרתי, לא האמנתי כאילו, אלא הייתי באותו רגע, כאילו הייתי בטירוף. זה היה כאילו השיא של השיא בשבילי, כאילו
להחתים טרק אצל ארדוול בריביל, בגיל כזה, ובדיוק בתקופה הזאת שהכל, שלפני זה היה קולאב עם צ'אקי, והכל מתחיל לנוע וספינינג, והדברים אפילו לקרות במקביל. אז כמו שאתה אומר, הכל קרה בתקופה זמן מאוד קצרה, וכאילו התפוצץ אחד אחרי השני. וגם זאת נקודה שכאילו לא הורדתי את הרגל מהגז, רק המשכתי, וברגע שראיתי שהיה לי פתח לריביל, וללייבלים האלה, ולספינינג וארדוול, אז בום, להפציץ אותם במוזיקה, כאילו, לא ראיתי בעיניים בקטע הזה. אחרי שהחתמת את הטרק הראשון שלך, היה לך קל יותר להחתים את הטרקים, כאילו כל טרק שהיית שולח היום מהשאור, מחתימים אותו כבר? לא, בכלל לא, היה יותר קל מבחינת כאילו שיש את המדרגה הזאת של להשיג את הלייבל, את המייל של ה-ANR, או מייל של, או דמו מייל בכללי כזה, זה תמיד תחום אפור בלייבלים, שיש את המייל, אתה יכול למצוא אותו באינטרנט, אבל זה כאילו בדרך כלל לא עונים ולא שומעים, אז זה נתן לי את היתרון, שאחרי שוקוויב כבר היה לי את המיילים של כולם, ישירות, אבל זה עדיין לא הפך את זה לקל, זה עדיין היה כאילו, זה היה תהליך מאוד ארוך ומייגע, כאילו הייתי שולח משהו כמו בממוצע נגיד 10 טרקים, והם אולי מתוך ה-10 היו לוקחים אחד, אולי. וזה לא אומר שה-10 לא היו טובים, זה פשוט, זה תחושות בטן של רגע של ה-ANR, שהוא שומע את זה ומבחינתו לא. אז כאילו, זה דברים שיכולים להוריד את האוויר מהר, כי אתה כאילו, אתה כבר בטוח שאתה, זהו, החתמת, ריבילד, ספינינג, ואתה בטוח שעכשיו כל טרק שאתה תשלח תוציא ויהיה להיט, ובום, אתה רואה שאתה עובד חודשיים על 10 טרקים, והם לא מקבלים כלום. ובמקרה הרע אתה עובד 4 חודשים על 10 טרקים, והם לא מקבלים כלום. אז אתה כאילו אומר, וואלה, עבדתי 4 חודשים, עשיתי מלא מוזיקה, לפח. ובמקום שזה יוריד אותך, זה חיזק אותך, כי התאמנת יותר, אפשר לומר, ושיפרת את עצמך בתקופה הזאת. אחד הדברים שאני שומע ממה שאתה אומר פה, זה שאחד הדברים שאתה התאפס עליהם, זה שמתוך 8-10 טרקים ששלחת להם, הם החתימו אחד. נכון. אז זה רק מראה כמה אתם צריכים להתקדם, ולא להתקדם כשאתם נמצאים באולפן, לא להיות אובססיביים למוזיקה שלכם, ואני חושב שאתה תרצה גם לדבר על זה אחר כך. עכשיו, יש לי שאלה. אתה התחלת להופיע בתקופה הזאת בתור תלמיד, כאילו איך זה יסתדר עם בית ספר שאתה הולך לטורני? אני הטור הראשון שלי בעולם היה באסיה, הייתי חודש ושבוע, ביפן ובפיליפינים, וזה היה, אם אני לא טועה, בערך באמצע י"ב כזה, בתקופה בדיוק של חלק מהבגרויות וכל ה... לא זוכר את השמות של המבחנים שלהם כבר, כל המבחני הכנה האלה. ואני מבחינתי, ברגע שהגיעה ההצעה הזאת לטור הזה, לא היה לי בכלל כאילו ספק. זה היה לי ברור ב-100% שאני עוד חודש וחצי עולה על מטוס ומגיע ועושה את כל מה שצריך, ולא, כאילו בלי התלבטות. והיה מצד, בהתחלה, מצד המחנכת שלי, גם בהתחלה, בוא נגיד, נתחיל מהמעגל הקרוב, אבא שלי יחסית התנגד לזה, כי מבחינתו זה תמיד היה גם תחום אפור, המוזיקה, כאילו לא היה ברור מה קורה, מה פה, מה שם, ומבחינתו לימודים זה קודם כל. היית מקוטע, אבא שלך תמך, מה אמרת? אני אומר שמבחינת אבא שלי קודם כל, זה לא היה רעיון, בוא נגיד, שהוא בעדו. הוא העדיף שאני אסיים את הלימודים, את הבגרויות כמו שצריך, אחרי זה. אני איתו הסתדרתי, שכנעתי, הסברתי לו, אמרתי, כאילו אמרתי לו שאין שום סיכוי שאני מפספס את ההזדמנות הזאת. שזה לא קורה, כאילו, זה לא קורה כל פעם, וזה לא קורה לכל אחד, ואני לא מפספס את זה. וגם אותה התנגדות הייתה יחסית מהמחנכת שלי בתיכון. היא אמרה לי בפירוש, אתה לא טס, יש לך בגרויות, יש לך מבחנים, אתה לא טס, פשוט ככה. ואני לא עניין אותי בכלל מה שהיא אומרת, כי אמרתי לה בסדר, זה לא מעניין אותי כל כך מה שאת אומרת, וזה בחירה שלי, ואני מחליט שזה יותר חשוב מהבגרויות האלה ומהמבחנים, ואני כן טס. והיא הבינה מהר מאוד באיזשהו שלב שאין לה פשוט מה לעשות בנידון, והיה לי גם, היה לי את היועצת של השכבה, שזה היה מצחיק, שהיא
היא הכירה את הנושא, הבן שלה, היא סיפרה לי אחרי זה שהבן שלה הוא גם מתעסק במוזיקה אלקטרונית, והיא דיברה איתי והיא דחפה אותי לזה, היא אמרה לי, לך, תעוף, כאילו תעשה כל מה שאתה מאמין בו, תפסיד חודש, לא יקרה כלום, לא קרה שום דבר, תעוף, תעשה מה שאתה מאמין בו, בקיצור. זה היה לי מגניב לשמוע את זה ממישהי שהיא במערכת כמו מערכת החינוך, כי זה בדרך כלל, האנשים שהם נמצאים שם, זה אנשים שהם כאילו, הם יחפשו לרבע אותך ולהפחיד אותך עם דברים כמו ציים את הבגרויות, זה ופה ושם, ואם לא תעשה את זה אז אתה לא תוכל לעשות כלום, וזה היה לי מגניב שמישהי כזאת עוד יועצת, שכאילו יש לה משקל שם, באה ואומרת לי את זה כאילו בשושו ככה בהפסקה, אז כאילו היה לי את היחסים הגניבים שם. לפני שאנחנו ממשיכים התובנות של טעויות נפוצות שאמנים ומפיקים עושים בהתחלה, יש שאלה שאני שואל כל אחד שמתארח אצלנו, אני שואל איך השקל הראשון שלך ממוזיקה, אם יש לך איזשהו משהו, זיכרון כלשהו של איך הייתה, מה היה בכלל, ממה זה היה, הכסף, הפעם הראשונה שאתה כסף ממוזיקה. אז אני היה לי את השקל הראשון, הדולר הראשון ממוזיקה, היה לי בכיתה, גם בכיתה י' אם אני לא טועה, פקתי מישהו שיצר איתי קשר בפייסבוק ואז עברנו לסקייפ, הוא היה מעוניין, הוא שמע דברים שלי, רמיקסים וטרקים מקורים, והוא רצה שאני אפיק לו משהו. מי יצר איתך קשר? איזה בחור רנדומלי לחלוטין, לא זוכר מאיפה, מטורקיה נראה לי, אין לי מושג איך הוא הגיע, דרך המוזיקה כנראה ביוטיוב ובסאונדקלאוד, והוא רצה שאני אעשה לו טרק. אוקיי. לי זה היה מאוד חדש באותו רגע, אבל לקחתי את ההזדמנות, כאילו אמרתי מה, למה לא, מה אכפת לי לעשות לו טרק. ובאמת עשיתי לו טרק אחרי שהיינו בקשר באיזה שלושה שבועות בסקייפ, ושולח לו חזרה, שולח לו רעיונות, מקליט לו, זה, פה, שם, ובסוף הוא קנה טרק ב-$500, ואני באותה תקופה גם, זה ילד בן 16 עושה $500 ממוזיקה, כאילו מטרק שמוכר וזה, אז הייתי בבית ספר עם חברים, ואנחנו כאילו מסתלבטים, זה היה מגניב, כאילו אני רואה בפייפל $500, אמרתי וואלה זה מגניב, מגניב מאוד, כאילו יש פה עם הלאה. אחלה פתיחה. אחלה פתיחה וסיפור מעניין, באמת, ואני חושב שגם עצם העובדה שהיית עם ראש ואמרת וואלה, כאילו אני יכול להפיק גם למישהו אחר מוזיקה, ולקחת את ההזדמנות בשתי ידיים, במקום ללוח שאני רק את עצמי, זה כן. משהו שבסוף יצא ממנו משהו טוב, שבעצם קיבלת כסף, זה גם חיזק ביטחון שלך, מה שעושה, שאנשים משלמים על זה כסף, במיוחד שאתה בגיל כזה צעיר, זה סוג של וואו, אני יכול לעשות את זה, הנה עשיתי את זה, זה מבחינתי כאילו כן. מעיד המון, אז זה בנוגע לבניית הקריירה והעצמים שבדרך, אני חושב שזה היה מעניין, ובאמת הרבה אנשים צריכים לדעת את מה שדיברנו עליו עד עכשיו, של מה גרם לזה שאתה בנית את השם הזה, איך הצלחת להגיע למצב שאתה מחתים בשמות, אצל השמות הגדולים, וזה משהו שחשוב שהרבה אנשים ייקחו מפה, שזה לוקח זמן, אתה ישבת שנתיים לפני שהתחלת בכלל לשחרר את הטרק הראשון שלך. אז אני רוצה שנמשיך ונדבר על התובנות שלך, על התעשייה, עם צ'אקי שדיברת עליו לפני דקה, אתה יודע, יש כל מיני דברים שתוך כדי מה שעשית תוך כדי הקריירה שלך, אולי state of mind, אולי איזה טיפ שמישהו נתן לך, אולי איזה משהו ספציפי שעשית, שעזר לך. אז אני כן רוצה, שאם יש לך איזשהו משהו כזה לתת פה לחבר'ה, אני אשמח מאוד שנדבר עליו בנושא הזה. אוקיי, אז אני היה לי מההתחלה יחסית, state of mind של להבין שאני מתעסק במוזיקה, ולא לפחד כאילו, להפיק, פשוט להיכנס לאולפן, למחשב, לנייד, לא משנה מה, לאיפה שאתה עושה את המוזיקה, ופשוט להפיק, כאילו, לעבוד על הרבה דברים, לפתוח עוד פרויקט ועוד פרויקט ועוד רעיון, ולמחוק ולשנות, ולמחוק עוד פעם ולשנות עוד פעם, ואת הסאונדים ואת האקורדים ואת הביט ואת הכל, כאילו, לא לפחד, פשוט לעשות, כל הזמן לעשות, ולא להיות... לא להיות במצב, כאילו, ב-state of mind, שאתה כאילו נכנס לאולפן, ואתה כזה, אתה כאילו נלחם בעצמך, ואתה, נגיד, יש לך רעיון כלשהו, שאתה
שיש לך אליו איזשהו רגש, ואתה אומר, אני חייב לסיים את זה, וזה חייב להיות הכי טוב שיש, כי זה לא חייב להיות הכי טוב שיש. אתה באולפן, אתה יכול לעשות 10 טרקים בחודש, אחד מהם יהיה טוב, ואתה יכול גם לעשות, לשנות את את ה-state of mind, ולהגיד, אני עושה את זה עוד יותר אפילו קיצוני, אני עושה 10 טרקים, לפחות 10 רעיונות בשבוע. ופשוט להבין שכאילו זה חלק מהתהליך הפקה, ולא חייבים לסיים הכל, וכמו שלא הכל טוב, לא חייבים לסיים הכל, פשוט צריך, חשוב להיות כל הזמן בעשייה, כל הזמן להפיק, וכל הזמן לרענן את הראש, ולפתוח את המוח, ולצאת כאילו מהגבולות, ולא בוא נגיד לעבוד כמו רובוט, שאתה נכנס לאולפן וכאילו הכל כמו רובוט, זה צריך להיות ההפך מזה, אתה צריך לעשות הכי, הכי, הכי בלגן, עד שאתה תגיע למשהו מגניב. אז זה הסטייט. אהבתי את לעשות בלגן. לעשות בלגן, עד שאתה תופס משהו. עד שאתה תופס משהו. יש איזושהי פעולה שעשית בהתחלה שעזרה לך להצליח, אני חושב ש... אתה יודע, בתקופה שאתה היית כבר היה סושל מידיה וכל מיני דברים כאלה, ויש משהו ספציפי שעשית שנתן לך דרייב, והבנת, אוקיי, יש פה משהו כאילו, משהו במה שאני עושה? מה, אתה מדבר בהתחלה יחסית, מתי? דברים שעזרו לך להצליח, במיוחד בהתחלה, אתה יודע, אם אני לא טועה, אתה אמרת לי שהיית מעלה רמיקסים שלך. נכון, זה היה חלק מהפריצה שלה לפני ריביל ספינים, הרמיקסים שהייתי עושה, זה לא חייב להיות רמיקסים, אבל כן לנסות כאילו ברגע שאתם מרגישים שכבר המוזיקה ברמה, להתחיל לנסות לשחרר ולקבל את הביטחון של לשחרר את זה ולעשות רמיקסים גם ומקורי ועריכות ופשוט להתחיל להוציא את הדברים. ברגע שהדברים כבר מספיק ברמה, לא לפחד מהצעד הזה. אוקיי, אז אנחנו מדברים הרבה על להוציא את הדברים כשמספיק ברמה, ואני חושב שיש פה משהו שרשמתי שהוא מאוד מאוד חשוב, שזה ברמת המוזיקה, יש הרבה חבר'ה שעושים כל מיני טעויות בהתחלה, שחר, אתה מקוטע לי, שחר, אני לא שומע אותך. לא. רגע, תחזור לנקודה של הטעויות, שחר, אני איבדתי אותך לגמרי. אני רוצה שנדבר על טעויות נפוצות שאנשים שמפיקים עושים בתחילת הדרך, ברמת המוזיקה וגם ברמה ההתנהלותית שלהם. ברמת המוזיקה, קודם כל, אחת הטעויות שאני ראיתי הכי הרבה ואני עדיין רואה, זה אנשים זה מפיקים שממהרים, כאילו רוצים הכל כאן ועכשיו, ובום, ועושים מוזיקה חודש, חודשיים, שלושה, ובום, משחררים, ועושים מוזיקה שנה, ויאללה, שולחים לארמדה, לריביל, לספינין, וזה טעויות שהן יכולות לעלות בקריירה, כאילו, זה חבל לא להיות סבלני ולא לקחת את העוד אקסטרה זמן הזה של לעשות עוד טרק ועוד טרק ועוד טרק, ולדעת שאתה מתקדם ולומד בזמן הזה, מאשר כאילו להיות חסר סבלנות, ולשלוח ישר ללייבלים ולאומנים פרומואים, כשהטרקים בכלל לא ברמה, ולעשות את זה באופן לא מקצועי, של לדוגמה לשלוח מייל, ולנפח אותו במלא מלל שהוא לא רלוונטי, ושפרטים כמו אני מפה ומפה, בין ככה וככה, אני עושה מוזיקה ככה וככה זמן, ולהתחיל לספר סיפור חיים וביוגרפיה, זה לא מעניין הדברים האלה, ובסופו של דבר המוזיקה צריכה לדבר, אז בפן הזה, בגלל זה צריך להיות מקצועי ולדעת שמתי אתה כן בשלב שאתה יכול לשלוח דברים, אתה לא שולחים לאומנים וללייבלים, לדוגמה, טרק שהוא לא גמור, 100% מיקס ומאסטר, מאסטר לא הכי קריטי, אבל מיקס, הפקה ומיקס גמור ב-100%, כאילו, אין סיכוי לשלוח ללייבל טרק, ראיתי את זה מהרבה אנשים ושמעתי את זה, בגלל זה אני אומר את זה גם, שאנשים שהיו שולחים פשוט ללייבל טרק וכותבים שהטרק לא גמור ב-100% ואין עוד מיקס ומאסטרינג, שזה כאילו אתה אומר, אתה יורה לעצמך ברגל, אתה לא תקבל מייל חזרה מהלייבל או מהאומן הזה, ואתה גם כנראה לא תקבל מהם שום מייל בעתיד, כאילו זה,
אתה נכנס לתיקייה של ספאם, זה לא, זה פשוט דברים שלא עושים. כן, זה לא, אין, זה לא מתקבל. וזה תורד שהרבה אנשים עושים את זה, והם לא סבלניים, והם לא לוקחים את האקסטרה זמן הזה כדי לעבוד על המוזיקה שלהם. אוקיי, ומתי צריכים לדעת שהטרק נכון ומוכן ונעול לשליחה? בוא נגיד, גם פה אין איזה אינדיקטור שאומר לך שזה מוכן, אתה צריך אבל לדעת לעבוד עם רפרנס, נגיד סיימת את הטרק סופית, מיקס ומאסטרינג, מיקס ומאסטרינג שלך או של מישהו חיצוני, זה לא משנה, אבל לדעת שאתה הגעת לנקודה שהוא גמור, ולהשוות אותו לטרקים בלייבל שאתה רוצה לשחרר, ולראות אם הוא עומד מהבחינה הזאת. וכל מפיק שהוא מפיק מעל שנתיים, אמור לדעת, לזהות, פערים והבדלים בין טרק שהוא בספינינג, לבין טרק שהוא לא גמור ולא מתאים. כאילו הוא צריך לדעת, אחרי שנתיים של הפקה, האוזן מספיק מאומנת כדי לדעת מתי זה טוב ברמה ומתי זה פחות. העניין שלא לכולם יש זה ביקורת עצמית, ולדעת כאילו להיות ביקורתי ועם רף מסוים. כאילו זה חשוב, כי אם אין לך את הרף הזה, אז אתה כאילו, אתה אומר, טוב, נשלח כל טרק. כאילו, אתה אומר, יאללה, הכל אני שולח, כי עשיתי את הכל והשקעתי זמן על הכל, אז למה לא? וזה טעות, רצינית וקשה, כאילו, לא לעשות את זה. לשלוח את הבסט של מהשנה האחרונה, עשית בשנה הזאת 12 טרקים, אז בעיניך הם הכי מטורפים, אז תיקח את הכי מטורף, כאילו מבין כל ה-12, קח אחד, אותו אתה שולח. לאומנים, לדי-ג'אים, ללייבלים, אותו אתה שולח. אתה לא שולח את כל ה-12, ו... אני אוהב את התובנה הזאת, כי אני חושב שאם אתם תיישמו את הדבר הזה, עצם העובדה שאתם תבינו ותעצרו את עצמכם מלהוציא החוצה דברים שהם לא גמורים, או דברים שהם חצי כוח, או דברים שאתם חושבים שהם טובים, אבל יכול להיות שאם אתם תמשיכו לעבוד ותייצרו בשנה, כמו שהוא אמר, 10 טרקים, ואחד מהם תיקחו את הכי מפחיד ותשלחו, הסיכוי שהאוזן תתפוס את הטרק הזה, הסיכוי שאתם תפרצו עם הטרק הזה הוא הרבה יותר גבוה, ואני חושב שזה בעיקר לשבת באולפן, לשבת על התחת, ולקרוא את הצורה עד שאתה מגיע שיש לך כמה וכמה טרקים שאתה מתחיל להרגיש טוב איתם, ואני חושב שזה תובנה מעולה. ברמת המוזיקאית, מיקס ומאסטרינג, יש לך ככה כמה דברים לתת לחבר'ה שלנו? יש, אני אתן גם עוד איזה טיפ קטן של איזה משפט של די-ג'י שאמר את זה, שהוא די-ג'י ומפיק, וזה משפט שהוא בעיניי, אני רק לאחרונה כאילו שמעתי אותו ונחשפתי, אבל הוא בעיניי כאילו משקף בדיוק את הצורה שאני ספציפית עבדתי בה לאורך כל הקריירה, הוא בדיוק משקף את זה, אז בגלל זה אני מאוד אהבתי את זה, והוא בשורה תחתונה, הוא אומר לא להתאהב בטרק, זאת אומרת, אתה עושה הרבה טרקים, אתה יכול לעשות 5 טרקים לדוגמה בחודש, ונגיד יש אחד מהם שהוא בעיניך מטורף, אתה כאילו יש לך רגשות אליו, זה הטרק שלך, כאילו אתה בטוח שזה הטרק שייתן לך את הקריירה, ופתאום בא לייבל או אומן או חבר או אימא או אבא או אח, מישהו בא ואומר לך, כאילו שומע את זה וכאילו אתה יודע, הוא פשוט לא, הוא אומר, תשמע זה לא עובד, הטרק לא עובד, ואתה יכול כאילו באותו רגע כאילו, חרב עולמך, אתה יכול להרגיש כאילו אין מצב, אני לא מאמין, זה עבדתי עליו כל כך הרבה זמן, אין מצב, זה לא יכול להיות, זה לא, זה הטרק הכי טוב שלי, ולדעת לקחת את זה במקום למקום כזה, למקום של לא לפתח רגשות לטרקים, עשית אחד שאתה בטוח שהוא מטורף, והורידו אותך לרצפה, והוא לא מטורף, להבין את זה ולהגיד סבבה, בוא נעשה עוד, כאילו עוד 12 טרקים, אחד מהם יהיה באמת מטורף, אז לא לפתח רגשות לטרקים, כאילו זה שאתה עובד על משהו הרבה זמן, זה לא אומר שהוא טוב, יכול להיות שהוא לא טוב. תובנה שאני חושב שאם אתה אומר אותה, והדי-ג'יי והמפיק אומר אותה, כנראה שיש בה הרבה, חבר'ה, תקרו את זה מפה, אל תתאהבו בטרקים שלכם שאתם מפיקים, ובאמת הפרידו את הרגש, המקצועיות, גם בעולם העסקי,
זה הדבר הכי חכם לעשות, להפריד את הרגש לבין מה שאתם עושים בפועל, שזה מאוד מאוד קשה. מעולה, אז אני חוזר עוד פעם לשאלה הטכנית על הפקת המוזיקה. כן, אז אני עכשיו נחזור לעניין היותר טכני של בתכלס, ששאלת אותי על המיקס ומאסטרינג, אז אני חשוב קודם כל להגיד, רוב האנשים שתדעו, רוב האנשים בתעשייה של המוזיקה, לא רק האלקטרונית, בכללי, הם לא עושים גם וגם וגם, הם או מפיקים, או מעבדים, או טכנאי מיקס, או טכנאי מאסטרינג, כל אחד יש לו את התפקיד שלו, ככה עובדת התעשייה בעולם, אז זה ככה עובד בכל התעשיות בעולם של המוזיקה, גם בסצנה של ה-EDM, לדוגמה האמנים, גם האמנים הכי גדולים, לדוגמה, זה ברור, מרטין גאריקס וטיאסטו וכולם, אבל גם האמנים הבינוניים, הלא הכי גדולים, גם הם לא עושים את הכל, הם מפיקים, ויש להם בחור שעושה להם מיקס, שהם שולחים אליו למיקס, כמובן, משלמים והכל, ויש בחור של מאסטרינג, וזה עובר תהליך. אז חשוב לדעת את זה קודם כל, כמו שאני אגיד פה. עכשיו, לגבי מיקס ומאסטרינג, זה חשוב לדעת שזה כלי, זה כלי מנצח, זה כלי נשק, לדעת לעשות מיקס ומאסטרינג ברמה באמת מקצועית, ולא רק להגיד כאילו את הטייטל, אני יודע לעשות מיקס ומאסטרינג, כי יש מאחורי זה תורה שלמה, זה תורה של ניסיון ושל... רגע, אני רק רוצה להבין משהו, לפני שנייה אמרת שלא כולם עושים את זה, ואני מנסה למישהו עובר לעשות את זה, אתה אומר כאילו, מה אתה מנסה להגיד פה בעצם? אז אני מנסה להגיד קודם כל, שלדעת שכאילו יש מצב שזה לא התחום שלכם, מיקס ומאסטרינג, שהתחום הטכני הזה אולי זה לא התחום שלכם, יכול להיות שאתה מפיק מאוד יצירתי, שאתה מביא רעיונות מטורפים, ואתה לא יודע, או שאתה לא יודע לבטא את עצמך מבחינת סאונד, או שאתה פשוט עוד לא מגיע ועוד לא יכול, כי פשוט אין לך את הניסיון, כי סאונד זה 100% ניסיון, כמה שאתה מפיק יותר ומתעסק עם סאונד יותר, אתה משתפר יותר לאורך הזמן. אין פה איזה מישהו שכאילו יכול לקום אחרי שנה עם כישרון מטורף ויהיה לו אוזן מטורפת לסאונד. הוא יכול להיות כישרוני מאוד בהפקה, בסאונד לא. סאונד אתה צריך לדעת, בגלל זה כל הסאונדים גדולים, הטכנאי מיקס הגדולים שהם עושים מיקס לכל התעשייה הכי גדולה, לברונו מרס ולאריאנה גרנדה וכל האומנים הגדולים, זה טכנאי מיקס שהם בני 50, כאילו הם יודעים מה הם עושים ויש להם ניסיון וידע, זה לא ילדים בני 20 שעושים מיקס ומאסטרינג. אז זה חשוב לדעת את זה, אבל גם כן חשוב לדעת שמיקס ומאסטרינג זה כלי, כמו שאמרתי, כלי נשק, כי אתה, ברגע שיש לך את היכולות לעשות מיקס ומאסטרינג ברמה כאילו פצצה בכוחות עצמך, אז אתה די משוחרר, כאילו אתה לא תלוי בכלום, אתה עצמאי לכל דבר, אתה יודע שאתה יכול להפיק, אתה יודע שאתה יכול לעשות מיקס ומאסטרינג לטרק שלך ולשלוח אותו, ואתה יודע שאם עכשיו שינית משהו בהפקה לדוגמה, הלייבל עכשיו ביקש בוא נגיד עכשיו שלחתם טרק ללייבל שהוא עם מיקס ומאסטרינג, והלייבל אומר סבבה הוא טוב, אבל תשנה פה ופה משהו. עכשיו, אם לא אתם עשיתם מיקס ומאסטרינג, אז זה בלגן, אתם צריכים לחזור לפרויקט, לשנות, לשלוח שוב למיקס ומאסטרינג ולשלם עוד פעם. אם יש לכם את הכלי שאתם יודעים לעשות את זה, אתם יכולים לחזור לפרויקט, לשנות את ההפקה, מה שרציתם, לעשות שוב מיקס ומאסטרינג, או במקרה, אם אתם עובדים עם טמפליטים, אז אתם מכניסים את הפרויקט לאותו פרויקט שעשיתם לו מיקס ומאסטר, ובום, מוציאים, ויש לכם את זה תוך, כאילו, תוך סשן אחד, בלי כסף. אבל זה כן חשוב לדעת שיש רמה מסוימת, וצריך פה להיות עם, פה צריך באמת להיות עם רף מאוד גבוה, קיצונית, כי אם אין לך רף גבוה בסאונד, אז אין לך מה לעשות עם זה בעצם. אז זה על מיקס ומאסטרינג ככה שידעו, ועוד דבר שחשוב להגיד גם למפיקים שהם בהתחלה יחסית, שבסופו של דבר ההפקה והתוכן, זה מה שמנצח, זה כאילו החותמת. אתה יכול לעשות את הטרק הכי, עם הסאונד הכי טוב בעולם, אבל הטרק עצמו, התוכן שלו, השיר, או לא משנה מה זה יהיה, הוא לא מספיק טוב, זה לא יהיה להיט. אבל אם עשית הטרק שהוא מה שנקרא
בוא נגיד, כמו שאמרתי לך, להיט זה להיט. לא צריך סאונד, לא צריך כלום. אם עשיתם הפקה שהיא להיט, זה להיט. אז זה מה שחשוב לדעת, כאילו זה השורה התחתונה. זה לפני הכל, התוכן וההפקה והמוזיקה, לפני הכל. לפני כל הדברים הטכניים. התוכן הוא המלך, התוכן הוא המלך. כמו במדיה. אני רוצה ש... אם היית יכול לחזור 5 שנים אחורה לתמיר ולהגיד לו משהו כדי, אתה יודע, לחפך הרבה עבודה קשה או הרבה זמן, יש משהו שהיית מתמקד כאילו, והיית נקודות שהיית אומר לתמיר לחמם? כן, יש לי, קודם כל, כל הדברים שאמרתי עד עכשיו, הייתי אומר, ובנוסף לזה, יותר מבחינה עוד יותר טכנית, דברים שהם מאוד בסיסיים, אבל הם קריטיים ברמה הכי גבוהה שיש, ואני אומר את זה, זה תובנות שהגעתי להם במהלך של ממש שנתיים האחרונות, אז כאילו, גם אם זה נשמע בסיסי, לכל מי ששומע עכשיו, שימו על זה דגש, כי זה קריטי. אז אחד, הדבר הראשון זה, בהפקה, זה בחירת סאונדים, ולדעת לבחור את הסאונדים המתאימים, ולדעת להתעסק עם סאונדים שהם מתאימים, ובעצם להוציא את מה שיש בראש, מבחינת הרעיון, להביא את זה גם בפועל, ולא לנסות לקחת סאונד שהוא לא, ולהפוך אותו למשהו שהוא אחר, לדוגמה. לא להפוך את זה ליותר מדי עם מעובד, ויותר מדי אפקטים, ויותר מדי להגזים, ועוד משהו, ועוד שכבה, ועוד שכבה. לנסות להגיע בהכי פשוט ובהכי מצומצם, לקבל את מה שאתם מחפשים. שזה בעצם דבר שהוא קריטי, כי הוא חוסך את כל הבלגן של אחרי זה, כשאתם עובדים עם הרבה שכבות, לדוגמה, והרבה אפקטים, והרבה בלגנים על הפרויקט. אחרי זה במיקס, זה בעצם יוצר בעיות, יוצר מצב שצריכים לנקות הרבה ולהתעסק עם הרבה דברים טכניים שהם פשוט לא, הם לא יקרו אם אתם תדעו לעבוד עם בחירת סאונדים שיקרית. אז זה הראשון, בחירת סאונדים, וזה דגש להכל, פשוט צריך לקחת מטבעו שהוא יושב טוב. השני זה בלנס, שזה בעיניי המלך. בשנה האחרונה, שזה קריטי, זה סופר קריטי, כאילו, זה לדעת לעשות את הבלנס הנכון בטרק, בפרויקט, וזה לא אומר עכשיו, בואו נגיד, התחלתם טרק, התחלתם רעיון, נכנסתם, הנמחתם את הערוץ הזה קצת, פה קצת שם, זרקתם כאילו לפי העין, ויאללה, מסיימים את הטרק. אז הבלנס זה אומר באיזשהו שלב להגיע למצב שאתה מאפס הכל, ועושה בלנס מחדש לכל ערוץ, מדייק כל ערוץ שישב כמו כפפה, וזה טיפ באמת שאם היו אומרים לי אותו לפני 5 שנים, גם לפני 4 שנים, זה היה מקפיץ אותי ברמה בשנייה, כי זה פשוט, זה הדבר הכי בסיסי שיש, אבל אם חושבים עליו לעומק, זה הכי חשוב שיש, מבחינת אחרי ההפקה. דבר שלישי ברמה של ההפקה. יש גם דבר שלישי, קיבלתם פה הרבה. מקבלים פה הרבה, אין, תבואו כל יום. זה יחסית למפיקים שמתקדמים, אבל גם בכללי חשוב לדעת את זה, החשיבות של קיק ובאס, של המערכת יחסים בין קיק ובאס, בכל שיר ובכל סגנון אפשרי. זה קריטי שידעו את זה, כי זה לא רק במוזיקה אלקטרונית, הכל בנוי על קיק ובאס, לא משנה באיזה סגנון מוזיקה זה. אז ברגע שתופסים את זה ומבינים את זה, אז האנשים שאני מדבר עליהם, זה אנשים שגם מפיקים יחסית מתקדמים, אמורים לדעת את זה כבר, אבל לשים לזה לב אפילו עוד יותר, שכאילו הקיק ובאס, אם הם לא יעבדו ב-100%, הטרק לא יעבוד. הקיק ובאס צריכים קודם כל להיות כאילו פרפקט, מכל הבחינות, ברמה להיות גרמני איתם, כאילו עד שזה לא יושב בדיוק, אתה עוד מחליף ועוד משנה ומנמיך ומגביר ובלנס בקיק ובאס, בלי סוף, עד שזה מגיע לנקודה שאתם שומעים לבד את הקיק והבאס, לשמוע את זה לבד על סולו, ואתם אומרים וואלה זה חשמל, כאילו זה עובד. עד שזה לא שם, הטרק שלכם לא יהיה טוב, בוודאות. אין פה קיצורי דרך, זה קיק ובאס, זה כאילו
אתם יכולים לדמיין את זה כאילו זה גלגלים של אוטו, בלי זה כלום, האוטו לא זז. אוקיי, אז נתת פה הרבה הרבה כלים, ואני מקווה שאתם רושמים את הדברים האלו, אם לא אתם גם יכולים אחר כך לחזור אחורה כי זה מוקלט, זה זכיתם מה שנקרא, אני לא חושב שאי פעם עד עכשיו מישהו שיתף דברים טכניים כאלו, אז המפיקים שבינינו פה זה הרבה מאוד תובנות. אנחנו דיברנו על רמת המוזיקה עד עכשיו, ואני רוצה שנמשיך לדבר על משהו שהוא לא פחות חשוב, ברמת ההתנהלות. כן. אני רוצה שנדבר רגע ברמת ההתנהלות, אתה יודע, אתה עברת שנים בקריירה, אתה עברת הרבה הרבה מאוד דברים, החתמות, כל דברים שבהם היית צריך לקבל החלטות, או דברים שעברת עד שהגעת להצלחה הזאת. אז אני מאוד רוצה שתיתן להם ממך נקודות על דברים או טעויות שאנשים עושים ברמה ההתנהלותית. אז קודם כל אני אתן את הראשונה, שהיא לדעת שאתם לבד, קודם כל להבין את זה שאתם לבד בעסק, ושלא יהיה אף בן אדם שיעשה בשבילכם את העבודה המלוכלכת או הפחות מלוכלכת. צריך לדעת שאתם קודם כל תעשו את הכל בשביל עצמכם, אולי יעזרו לכם פה ושם אנשים, אבל הם לא ישיגו לכם את הדברים שאתם באמת רוצים. אז זה במובן של דוגמה, אני כשהייתי מחפש מיילים של האומנים, כשהייתי שולח להם דמויים ופרומויים ולייבלים, אני הייתי מחפש את זה, הייתי הופך את האינטרנט, לא היה מאיפה להשיג, הייתי הופך את האינטרנט, שולח הודעות בפייסבוק לאומנים, מחפש את המיילים של המנהלים שלהם ושולח להם ומבקש, כאילו זה עבודת סטוקינג. אז זה דברים שחשוב לדעת שצריך לעשות אותם, אין מה לעשות. אם אתה רוצה להגיע למישהו, תגיע אליו, כאילו, אתה לא תחכה שזה יגיע אליך, כי זה פשוט לא יגיע. אז חבל לפספס את זה. החלטה מקצועית נוספת, לדוגמה, זה לדעת להסתכל על המוצר שלך כמפיק מוזיקה מהצד, שזה קשה, זה גם דיברתי על זה בהתחלה יחסית, זה קשה להרבה אנשים, אבל זה סוג של לפתח ביקורת, של לדעת להסתכל רגע מהצד, לשמוע את זה בתור מאזין, לא בתור אני הפקתי את זה, ולהגיד, וואלה, זה לא מספיק בשביל הלייבל הזה והזה, או זה לא מספיק בשביל להוציא את זה. ולדעת מתי אתה כן מגיע לטרק שהוא כן מספיק, ושאתה נעול עליו. אז זה טעות שהיא גם קורית הרבה, שאנשים שהם כאילו מתפשרים, הייתי קורא לזה התפשרות, כאילו על הטרק, ואומרים, טוב, יאללה, נשלח, כאילו, כזה, ולא יאללה, אני שולח טרק טירוף. וזה כזה קטן, אבל זה גדול, זה קריטי. אז לדעת להסתכל מהצד על המוזיקה, ולדעת לשלוח את ה... לדעת לעבוד עם המוצר הגמור, לדעת לעבוד עם... שאתה עכשיו שולח משהו, אתה יודע שהוא גם, על זה, דיברתי על זה בהפוך, אבל לדעת שאתה עכשיו שולח משהו ללייבל או למישהו, לא משנה מה, אתה שלחת עכשיו את המוצר שלך, אתה מוכר את זה, אתה צריך לדעת שב-100% להיות בטוח שזה הכי טוב שלך, ושזה המקסימום, ושאתה נעול עליו, כאילו שאתה גאה, ואתה לא כאילו חסר ביטחון לגביו, אתה אומר זה המוצר שלי, וזהו, והמוזיקה תדבר, כאילו לא שום דבר אחר. אז להיות מקצועי בפן הזה, לא כאילו גם, לא להתפשר, לדעת שאתה נתת את המקסימום, ואתה שולח טריק גמור ב-100%. עוד עניין, של גם משהו שאני חוויתי, של אחרי שמחתימים, נגיד מגיעים כבר לשלב של החתמה בטרקים, של החתמה בלייבלים, אז לדעת להנמיך ציפיות, לא להיות כאילו, לא להיות במצב של כאילו עכשיו... מה אמרת? לדעת מה? להנמיך? להנמיך ציפיות מהאנשים, מהסביבה, מהסצנה, מהלייבלים, מהאומנים, מכולם. לא להיות כל הזמן בציפייה של כאילו זהו, אני הולך להתפוצץ והטרק הזה אני הולך להחתים, ואם הם החתימו את זה אז אני הולך להחתים את כל מה שיש לי. לדעת להנמיך ציפיות ולא לצפות שעכשיו הכל יעבוד חלק וכאילו שזהו, אתה על הגג. כי זה פשוט לא ככה. מהר מאוד זה יוריד אתכם, ואם אתם לא תהיו מוכנים לזה, זה יכול לקבור גם. אז זה חבל. אז לדעת
לא להיות... אני חושב שזה טיפ שהוא... סליחה שאני קוטע אותך, כי זה משהו שאני כן רוצה לעצור עליו רגע. אני חושב שזה טיפ שהוא סופר חשוב, כי הרבה אנשים, יש להם ציפייה מאנשים אחרים שהם יקדמו אותם, או ציפייה ממנהל שיסגור להם הופעות, או אמנים מסוימים מצפים שהלייבל יתייחס אליהם, ואתם צריכים, בגלל שהעסקתם, או שגבלתם פעם אחת, אז אני חושב שאם אתם באמת מניחים את הציפיות שלכם, הדבר הכי טוב שיכול לקרות, זה שמקסימום תופתעו לטובה, וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לעבוד על ה-state of mind שלכם, תעשו את המקסימום שאתם, את המקסימום, המקסימום שאתם יכולים לעשות, ותניחו את הציפיות שלכם. בדיוק. מקסימום תופתעו לטובה. לא, לא, לא לצפות, גם מהאנשים, כמו שאמרתי, כמו שאתה גם אמרת, אני חוזר על זה, גם מהאנשים שיכולים להיות אנשים בתעשייה, יש המון כאלה שיבטיחו עד מחר דברים, ויבנו לכם בראש שאתם כבר הולכים לישון עם הרמון של כאילו ציפיות, וקיים בבוקר, הבן אדם לא עונה לכם במשך שנה. זה כאילו, זה דברים שהם... הם קורים, והם קורים על בסיס יומי, ופשוט חבל כאילו לקחת את זה קשה ואישי. פשוט לא לצפות, זה הכל. זה נקודה חשובה. אוקיי. נתן דוגמה על אבי, שותף של שחר, שאני שלחתי לו כמה טרקים חדשים לאחרונה, וגם בלי שום ציפייה, כי אני כבר מכיר ואני רגיל. ופתאום יום אחרי זה אבי מתקשר אליי והוא כבר אומר לי כאילו שהוא עשה דברים שהוא אפילו לא אמר לי עליהם בטלפון, וכאילו זה, אמרתי על זה גם לשחר, כאילו שנעפתי על זה בטירוף, כי אמרתי זה מה שכיף, שכאילו אתה לא מצפה לכלום כבר ולא, כאילו לא אכפת לך כבר, אתה אדיש, ופתאום בום הוא מתקשר והוא אומר לך כאילו שהוא עשה דברים שאנשים יכולים לדבר עליהם במשך שנים ועוד למרוח אותך ולא לעשות. אז זה גם, לדעת עם איזה אנשים גם להיות בסביבה, של... לא להיות עם מדברנים, להיות עם אנשים שאתם יודעים שהם עושים, ושהם גם אם לא עושים מה שאתם עושים, כאילו לא חייבים להפיק מוזיקה, אבל שהם עושים מה שהם עושים 100%, כאילו, ולא בעל הדרך ובקומבינות. אוקיי, מעולה. אתה רוצה... מה אתה אומר? לא, השאלות בסוף, בואו נשמע את השאלות בסוף. אני חושב שדיברת איתי משהו על ה-20-80, אם אני לא טועה. כן, 20-80 זה סוג של חוקיות של לייבלים. אתה אמרת לי שזה לא רק לייבלים, זה הכל, אבל אני יודע שזה על הלייבלים גם, שזה חוקיות שהיא פשוט הגיונית בסופו של דבר. זה 80% שהטרק שלכם לא יתקבל, ו-20% שהוא כן יתקבל. בהנחה וזה, ואתם כבר ברמה הזאת של... כן או לא, כאילו לא ברמה של מפיקים חודשיים. וזה חוקיות שהיא נכונה, וגם אותה צריך לדעת לקבל, כאילו צריך לדעת, להבין שרוב הסיכויים שעכשיו אתם שולחים טרקים ללייבלים, רוב הסיכויים שהם לא יקבלו, אין מה לעשות, זה הסטטיסטיקה, כאילו. זה לא אישי, וזה לא כי אתם מישראל, או כי פה וכי שם, זה לא מעניין, זה סטטיסטיקה. אוקיי, מעולה, מעולה, מעולה. אני רוצה קודם כל להגיד שזה היה מאוד מעניין ברמה של הניהול. דיברת הרבה על דברים שאני חושב שאני שמעתי אותם גם במפיקים אחרים שהתארחו, וזה מעיד על הצלחה. חבר'ה, אתם צריכים להתמיד, אתם צריכים לא צפות מאף אחד, ואתם צריכים להיות כולכם על המוזיקה כמה שיותר. אז אם יש לך איזשהו, ככה, שורה תחתונה תכלס על כל מה שדיברת איתנו, לסכם במשפט, משהו כזה ככה לתת להם? תכונה להשקיע את האנרגיה ואת כל האנרגיה, לא חלק, על ההפקת מוזיקה, על לשבת באולפן ולקרוא את התחת. כי שום דבר מסביב לא מעניין אם המוזיקה לא שם. אז כלום לא מעניין, לא אינסטגרם ולא פייסבוק ולא עוקבים וטיק טוק ולא יודע מה יש כבר היום, זה לא עוקב, אבל זה לא מעניין הדברים האלה. צריך לדעת ש... צריך לדעת ולהבין שכאילו המוזיקה צריכה להיות שם, אז להשקיע את כל האנרגיה במוזיקה, זה השורה התחתונה. בהפקה, כמובן. אחלה, מעולה, מעולה. כן, בהפקה. אוקיי, מעולה, אז כן, נסכם מה שדיברנו היום, אנחנו דיברנו על מאיפה אתה מגיע, איך הגיעה התשוקה, על הקריירה, הוא דיבר על הלייבלים, הוא דיבר על האח שלו, הצמתים שלו בדרך, על ההופעות שלו בתור
תלמיד בבית ספר, על טעויות, אני חושב שזה חלק מאוד מעניין, אם מישהו ככה סיכם את זה, הוא רוויח פה המון, טעויות שאנשים עושים ברמת ההפקת מוזיקה, וגם בתפיסה שלהם, בהתנהלות שלהם, מבחינה מנטלית, מבחינת הצפייה שלהם מסוכנים, ובכלל, התנהלות שלהם כאמנים, והתכלס היה באמת מעניין, אז אני עכשיו יזמין אתכם, אתם מוזמנים לשאול את השאלות שלהם, זה הזמן לשאול את השאלות שלכם, מי שנשאר איתנו עד עכשיו, אני אגיד באמת מגניב שנשארתי איתנו עד עכשיו, כי זכיתם בהרבה הרבה ידע וvalue שאני חושב שלא נמצאים בחוץ, כי לא הרבה אנשים יכולים ללמד אותם את הדברים האלה, אתם יכולים ללכת ללמוד הפקה בבית ספר, אתם יכולים ללכת לשלם 5-10 אלף שקל לפרויקט, סליחה, ללימודים, לצאת עם פרויקט, אבל הדברים החשובים באמת, זה הדברים שדיברנו עליהם עכשיו. אז יש כאן שאלה ראשונה, אחלה של בן אדם, תודה רבה, למדתי המון. השאלה היא ככה, אתה חושב שתעשה מאסטר קלאס מתישהו? מעניין עוד לשמוע אותך וללמוד. תודה רבה קודם כל, לא יודע מי זה, כי כתוב פייסבוק יוזר, אז תודה רבה. לגבי המאסטר קלאס, אני לא יודע אם אני אעשה מאסטר קלאס מתישהו, אבל כן, אתה יכול לפנות אליי בפרטי ולראות אם יש לך לעזור, לימודים, שיעור, קורס, יש הרבה דרכים. יש איך ללמד, מאסטר קלאס ספציפית, אני לא בטוח שאני אעשה. מעולה, אז זה היה השאלה של גיא שרון, שעוקב אחרינו אחרי הרבה זמן, ו... בתקופה האחרונה באמת ככה עוזר הרבה לקהילה. יש פה עוד שאלה. פעם אתה חושב שכדאי לשחרר מוזיקה בצורה עצמאית אם לייבל לא עונה או נותן תשובות שליליות? כמה אתה חושב שכדאי? אם אתה מספיק... לשחרר מוזיקה לבד. כן, אם אתה מספיק בטוח כאילו בטרק, במוזיקה, ברמה, הלייבלים היום זה כבר לא מה שהיה פעם, כאילו אפשר כאילו להוציא לבד, אפשר למצוא, יש ערוצי קידום ביוטיוב, יש ערוצים בסאונדקלאוד, יש אלף ואחת דרכים, אתה יכול להוציא גם לספוטיפיי ואייטיונס לבד כבר. פשוט אתה צריך עם עצמך לדעת שכאילו אתה מספיק בטוח בזה, ואתה לא צריך את האישור של הלייבל. הלייבל בסוף הוא לא צריך להחליט אם אתה טוב או לא. הלייבל הוא נותן לך את הפלטפורמה, הוא מפיץ את המוזיקה. אם אני שולח לך מתי... אוקיי, מעולה. שלח לי, אחי, שלח, אני אעזור לך. יש, שחר, יש לך עוד, יש לך שאלות למעלה שפספסת? אני, בוא נראה. אז מישהו שאל, אז האם, אז לפי צריך שרשרת של כמה אנשים, מיקס, מאסטרינג וכדומה, בכדי להצליח גדולות עם מוזיקה שלך, ואלו עוד אנשים במערך נראה לך צריך כדי להגיע הכי רחוק שאפשר? לא הייתי אומר שצריך, זה כן יכול להיות כאילו, כמו שאמרתי, זה יכול להיות אקסטרה. אם אתה מפיק ברמה מספיק טובה והסאונד עדיין לא שם, אז כן, בלי שום ספק, תשיג לך אנשים של מיקס ומאסטרינג, תשלח להם, ואז אתה יודע שכאילו יש לך אותם כרגע שיכולים לתת לך את המוצר הגמור. אם אתה עוד לא יכול להגיע לזה. אבל זה לא כאילו חלק מ... אני אגיד לך על עצמי, אני לא עשו לי אף פעם מיקס ומאסטרים. חוץ מאולי טרק אחד שבריבילד שהארדוול עשה לו מאסטרינג, אבל מיקס, אני כל הזמן הייתי בעניינים, ומאסטרינג גם, כאילו, שוב, זה הכל אישי, זה אם אתה לא שם מבחינת מיקס ומאסטרינג, אז שלח לי מישהו שיעשה. זה לא חובה, אבל כדי להגיע רחוק, זה עוד צעד פשוט, זה עוד דרך. אחלה, מעולה, אני מקווה שקיבלת התשובה שלך. סבבה, אני חושב שאנחנו בסדר, כי אתה דיברת הרבה הרבה מאוד על דברים, נתת פה המון המון ערך, אני אנשים עדיין מעכלים את זה. אז באמת היה מעולה, באמת, אני נהניתי, אני למדתי הרבה מהדרך שלך, ואני חושב שאני בעיניי לראות אותך מצליח ככה בגיל כל כך צעיר, זה מבחינתי מעורר השראה, אני אגיד כאן באמת, במעמד הזה, אני באמת מעריך אותך, אני באמת אוהב את מה שאתה עושה, תמיר,
אני מאמין מאוד, ואני בטוח שהדרך עוד, כאילו, מכאן, והשמיים הם רק ההתחלה, הם לא הגבול. יש כאן עוד שאלה, אם בא לך לענות עליה? אין לי בעיה. איך אתה רואה את הסרטים כיוונים מוזיקליים, והאם אתה מרגיש וקום בז'אנרים מסוימים? אני רק אחזור על השאלה, איך אתה רואה את התעשייה הולכת קדימה מבחינת כיוונים מוזיקליים, והאם אתה מרגיש וקום בז'אנרים מסוימים, או עודף אמנים? איך התעשייה הולכת קדימה, אני לא יודע להגיד לך, כאילו זה אינדיבידואלי לכל סגנון ולכל ז'אנר ולכל כאילו תחום משלו, אז כאילו קשה לי מאוד לענות על זה. אז לא יודע כל כך לענות על השאלה הזאת, על האם אני מרגיש וקום בז'אנרים מסוימים או עודף אומנים. לדעתי הקטע הזה של הוואקום והעודף אומנים, עברנו את זה כבר ב-2015, שזה נהיה כזה טרנד של מלא מפיקים, זה עדיין קיים, אבל בסופו של דבר זה לא מעניין, אם אתה מתבלט, ואם אתה עובר את ה... בוא נגיד את הוואקום הזה כמו שקראת לזה, אז כאילו לא אכפת לך מהעודף אומנים הזה, כי אם אתה מעליהם זה פשוט לא מעניין. לא רלוונטי. שאלה שאני רוצה לשאול אותך, מה גרם לך לעשות השינוי מהשם במה ריבר, פרויקט ההאוס שאתה היום על השם שלך, תמיר מלכה? החשיבה על השם, קודם כל על לשנות השם ולהתחיל מחדש, היא לקחה הרבה זמן. זה הגיע בסוף עם החלטה של, זה סגנון אחר לגמרי, זה סצנה אחרת לגמרי, זה אנשים אחרים לגמרי, זה קהל אחר לגמרי, לייבלים אחרים, ופשוט זה לא צריך להתערבב אחד עם השני. הפרויקט שהיה זה פרויקט שהיה בסגנון מסוים. אני אוהב לתת הדוגמה לאנשים, שזה כאילו אני עד עכשיו שיחקתי כדורסל, ועכשיו אני משחק כדורגל. זה עולם אחר. אין מה לעשות. זה אי אפשר להרבב בין הדברים האלה, לא משנה איך יעפו את זה. אז זה ההחלטה של לשנות את השם, וכאילו פשוט להתחיל לפרויקט חדש. אני בעצם הגעתי לזה גם מבחינה מוזיקלית, לא רק מבחינת השם, כי זה הגעתי לאיזה נקודה שכבר לא הייתי, לא עניין אותי כל כך ההפקה באולפן. הרגשתי כמו רובוט, ובעיניי, אם אתה נכנס לאולפן, זה גם עוד נקודה קריטית, אם אתה נכנס לאולפן ואתה לא נהנה, אתה יכול לזרוק הכל לפח, כאילו. זה פשוט לא, זה לא שווה וזה מתכון לאסון. אם אתה נכנס לאולפן ואתה יושב כמו רובוט ובאמת לא נהנה. אני הרגשתי שהיה חסר לי להיכנס לאולפן ב-8-9 בערב ולצאת ב-6 בבוקר. וזה דברים שקורים היום כבר בתקופה של מעל שנה וחצי, אז כאילו, אז אני בדרך שלי, כאילו, אני יודע מה אני עושה. אוקיי. אז תהיה לך בהצלחה, ואני מאמין מאוד בפרויקט החדש שלך, ואני, כמו שאתה יודע, כבר עושה כל מה שאני יכול לעשות כדי לעזור לך בו. אני מאוד מאמין מה שאתה אוהב את זה, ורואים שבצורה שבה אתה מדבר, יש לך הרבה תשוקה למה שאתה עושה, ואני חושב שזה מדהים, וזה גם משתדר הרבה כלפי שפה איתנו, שמרגישים את הווייבים האלו. אז תודה רבה שהצטרפת אלינו, ונתת את הזמן שלך לעזור לחבר'ה שלנו, חבר'ה ישראלים. חבר'ה, אני מזכיר לכם, DJs of Israel, הקהילה שלנו, כל שבוע אנחנו מארחים ביום חמישי מישהו מהתעשייה. תודה רבה, תמיר, שיהיה אחלה ערב. יום לך.